אני לא יודע אם יש פה באזור בכלל כיפת ברזל, אנחנו לא יודעים, לא דווחנו ולא ראינו אותה פה בימים האחרונים. טוב, את זה אנחנו נבדוק איתך, אלון גלרט, לגבי הביטחון שכן או לא צריכים לתת תושבי השרון הצפוני או אזור דרום חיפה במערכת כיפת ברזל בדקות האלה. אנחנו לא מעדכנים את המיקומים של מערכות כיפת ברזל, לכן אני לא חושב שצריך להתייחס לזה. אוקיי, ויש דקה וחצי. זה תזכורת שצופה. כן, ומי שעוד לא, הסברתי קודם על הנושא של בחירת המרחב המוגן, המשפט שמבטא את הכל אומר הכי מוגן שיש. תמצא את המקום הכי מוגן שיש. ככל על פי המדרג שדיברנו עליו. תמצא את המקום הכי מוגן שיש, אליו תיכנס בזמן הזקה או בזמן קולות נפץ, ועד עכשיו זה הוכיח את עצמו. טוב, כיפת ברזל בהחלט עשתה עבודה מדהימה ביומיים האחרונים ובכלל בתקופה הזו, ואני שמחה לארח כאן באולפן את תת-אלוף במילואים דני גולד, ממציאי המערכת הזאת. שלום לך, צהריים טובים. שלום, צהריים טובים.